טוב, אז השמועות אומרות שלעומר דרור יש פה משרד חדש. בואו נראה מה הולך פה. שלום, הגעתי למשרד של עומר. זמן מקום. דיברתי עם המזכירה. אם דיברתי עם המזכירה, אז את מוזמנת. אתה מסכים? כן. יאללה. צילנו פה את הקולקציה המוגבלת של קסטרו בשיתוף עם הילדים והתחפושות של הפסטיגל. מהדורה מוגבלת, הילדים צריכים ללכת ולרוץ לקנות לפני שזה ייגמר. וזהו. נו, איך זה להצטלם פה עם כל הסלב, סינייני? זה קצת חדש, אף פעם לא עשיתי את זה בישראל, וזה די כיף, כי זה הכל ניטרלי, אין יותר מדי איפור, והשיער בסדר, ולא בול עץ. נועה כמוני, היא אוהבת להתאפר, היא אוהבת שהכל טבעי. עכשיו, מה זאת אומרת בארץ זה שונה? בחול היה לך איזה שהיא התנסות? נועה גרה כשהייתה קטנה בארץ אחרת. פיליפינים. אני גרתי בפיליפינים 5.5 שנים, ושם דימנתי גם... לא יותר מדי, אבל דיגמנתי, אבל... יש לה הרבה יותר ניסיון ממני. היית רוצה שנגיד יהיה לך איזה כפיל כזה שעושה במקומך דברים ועבודות? רק כשאני עייף אני מעדיף שיחליפו אותי. אתה רוצה להחליף אותי באחת הפעמים? אולי. בן כמה הכפיל שלך? הוא אמר לי שהוא כיתה זין, מה זה עושה אותו בן כמה? עוד מעט בר מצווה. אתה זכרת את עצמך בגיל שלו כזה? את האמת שבגיל שלו אני הייתי במצב שונה לגמרי, הייתי בספורט, הייתי בתחרויות אתלטיקה, הייתי קופץ לגובה, רץ ריצות קצרות, עדיפת כדור ברזל, הייתי עף על זה. די, אז לא היה בראש שלך כל העניין? ממש לא. מתי נכנסת לזה באמת ו... בגיל 16? כן, אפשר להגיד שסוג של בטעות. ואתה עכשיו מזניח את הספורט או שאתה עדיין כזה... עודף כדורים? למה את מסתלבטת עליי? זה לא יפה. עודף כדורים, מגלגלת לי עיניי, סתם. אני עדיין עושה ספורט, אני פשוט, את האתלטיקה אני פחות מרשה לעצמי, כי זה באמת מסוכן אם לא עושים אימונים דחופים. אז בוא נדבר על הקליפ שהיה, שהראו שם את ההטבעות, הסלטו, אתה אומר לי אתה לא רוצה כפיל, מצד שני, מה? הלו, גברת, בצילומים כאלו יש טרמפולינות כמו שצריך, יש מזרונים ברצפה. עשו את העבודה. עשו את העבודה, כן. אתה חושב שלילד ההוא יש את הפוטנציאל להיות עומר דרור הבא? יש לגמרי, אני ראיתי פה ברעיונות האחרים שעשינו. מתראיין פצצה, מחייך, מגיב לעניין. בצילום הוא יוצא מדהים. זאת אני, כמה לחיים. היית רוצה שנגיד יום אחד תהיה לך איזושהי כפילה ושתעשה בשבילך את כל ה... וואה. לא נראה לי, זה היה נראה לי קצת מוזר אם הייתה לי כפילה, כאילו בטח לא הייתי מצליחה ככה להתמודד עם זה. אני אימנתי את עצמי עד היום שאני אעשה את כל הדברים שהכפיל שלי צריך לעשות. אתה בנית? אני בדרך כלל בצילומים מתאבד על הכל. הייתה לא מזמן את הפרזנטציה והכל, ושינו את כל הקונספט והכל, אז איזה תגובות קיבלתם על השירים? האמת שיש תגובות על השיימינג שריגשו אותי בטירוף. כמה ילדים כבר באו אליי ואמרו לי שהשיר הזה ממש עוזר להם, שהם השמיעו אותו למחנכת בכיתה ויש על זה דיבור ודיון, שזה עוזר עם ילדים שעושים עליהם כל מיני שיימינג ובריונות כזאת, וזה ממש מרגש. ובכלל הקונספט של הפסטיגל השנה, אני מאוד אוהבת אותו, כי הוא מאוד, מאוד סיפורי, נעים כזה, מאוד... מאוד מאוד טבעי לגמרי, מה אמרה נחלו. אז איך זה לצלם פה היום את הצילומים לקסטרו? אחלה, מאוד כיף. אהלן. מי זה בא? מי? אתם המשרד שלי, לא ש... פרצנו, החלטנו לעשות החלפת בעלים. לא התעדכנת. יופי, אתם... לא התעדכנת. לא התעדכנתי, היית צריכה להתעדכן את המזכירה שלי, בדיוק כמו שעשית לפני כן. כן, הנה הלוח של המזכירה. טוב, זאת פעם אחרונה, אני מזהיר אותך, אני לוקח את הבגדים שלי ואני חוזר, אתם לא פה. סבבה?